אני רוצה להגיד בכל זאת כמה דברים, הדברים החשובים בעיניי. למועצה יש חשיבות רבה לתת את הטון, להגדיר את האופי. בזמנו דיברו על חינוך קיבוצי, אולי מדעו בארץ מה הכוונה כשאומרים חינוך קיבוצי. היום בבית ספר שלנו הוא בית ספר ששליש מהילדים שלו בערך באים מגנר. יש ילדים שמגיעים מחבל תענך, וצריך להבין שצריך להגדיר לדבר הזה מחדש מה רוצים. זאת תפקידה של המועצה. זאת תפקידה של המועצה. המועצה צריכה לרתום את משאבי משרד החינוך לאג'נדה שלה, להחליט מהו קודם כל ולרתום את משרד החינוך לאג'נדה של המועצה. אחרת זה איזשהו חינוך כללי.